سياسة التعتيم بجلال كيسوس بارتكتيبين غير دينو غير مدين השר נפתלי בנט כתב בדף הפייסבוק שלו שכולם חזרו לבית הספר. זה לא כך, אנחנו רואים פה מאות ילדים ויש אלפי ילדים בבית שלא חזרו לבית הספר. הסיטואציה כרגע זה שהבתי ספר הנוצרים בארץ לאורך אנשים מקצצים אותם ב-49% לאורך השנים. סך הכל כיום התקציב שלנו זה 29%. פנינו למשרד החינוך, פנינו למנכ"לית, פנינו לכבוד השר נפתלי בנט, וכל הבקשות נופלות על אוזניים ערלות. 33,000 ילדים נשארו בבית, ויחד איתם 3,000 מורים. האחראים היחידים למחדל הזה זה משרד החינוך. לא לסיאסת, תתעדים! סליט על החסבים! יא בנט, אסמע, אושרות! מצד אחד מתקצצים באופן משמעותי ביותר בתקציב, מצד שני מונעים ממך לגבות שכר לימוד יותר גבוה, המסקנה לסגור את בתי הספר. זה בית הספר הכי טוב שיש באפו, ואני לא יודעת לאן אני אוכל ללכת. זה כמו הבית השני שלי. יש ניסיון של הידברות בנשיא המדינה עם האפיפיור, שהוא כרגע נמצא בוותיקן. יכול להיות שזה יעזיז משהו. אנחנו מאוד מקווים, כי אנחנו יושבים בבתים עם הילדים, לא עובדים, הילדים משוממים, ופשוט נגרם נזק יומיומי. אלטרנטיבה אחרת אנחנו לא רוצים. הדבר היחיד שאנחנו נחשב כאזרחי המדינה. רוצים שוויון עם כל בתי הספר, שאר בתי הספר בארץ. נשיא המדינה עם שר החינוך נפגשו איתנו שבוע לפני תחילת הלימודים. הובטח שידונו, הובטח, אפילו נשיא המדינה אמר שאבא שלו היה בוגר בית ספר טרסנטה בירושלים. זה רק מראה עד כמה בתי ספר האלה חיוניים. בן של נשיא הוא יצא בוגר בית ספר טרסנטה, זה אומר משהו לגבי בתי ספר והאיכות בתי הספר. הילדים זה העתיד שלנו, וברגע שהם לא תומכים בנו ולא תומכים בעתיד של הילדים שלנו, זה אומר שהם רומסים אותנו ולא יהיה לנו עתיד. המדיניות הזו תוביל, בסער אני אומר, לסגירת בתי הספר, ואוי ווי זה למחוק היסטוריה. אנחנו מודאגים ואנחנו חוששים שחושך גדול מאיים לרדת על הארץ הזאת. אבל בתוך החושך הזה יש נקודות של אור שנוצצות כמו יהלומים, ואלה בתי הספר האלה. המדינה הייתה צריכה להגיד תודה לבתי הספר האלה.